קרקוביאק פולקה. זה מרקודי הראשונים from the pioneers dance. It starts with קרקוביאק and then we add פולקה like סקווץ', like the same dance as סקווץ' that we have here in our library of the videos. So we start with קרקוביאק, open פולקה, פולקה פתוח, ושתיים, ארבע פעמים, ואז פנים אל פנים, רוץ, רוץ, קפוץ, ורוץ, רוץ, קפוץ, ואז שוב פולקה, אחת ושתיים, פנים אל פנים, הידיים על הגב, ופולקה ביחד, אחת ושתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה ביחד כל הריקוד ו... טריטטיטטרם, טריטטירטרם, אחת ושתיים, שלוש, וחזרה, פתוח. טירטטם, טטירטירטירם, טירטירם, טטטם, ומההתחלה, מתחיל מההתחלה. אוקיי, now at this part, we can do also with turn. We'll do, you do whatever you want. Now after we finish four times the Krakowiak, we're coming to facing face to face on the center, on the line of the circle, panim el panim, and we do polka, you're going back with right forward in the beginning, and I'm with the left forward, it's one, two, three, and one, two, three, tira, ta, tira, tita, tam, and now Krakowiak, open, אחת ושתיים, וביחד. אחת ושתיים, תתירה, תרה, תתירה, תר. ונאו צ'יינג. יד על המותן, left and up, and on both and on right. On both and on right. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, מההתחלה. אחת ושתיים ואחת, שתיים ותירה, פתוח. אחת ושתיים וביה, שתיים, תתי, תרה, תתירה. אין, אחת ושתיים, אחת ושתיים, אחת ושתיים, ומההתחלה, היי, מוזיקה.